טוב, סיימתי פרויקט קטן, בניתי מערכת שהיא בעצם מנעול חשמלי שיכול להיפתח על ידי כרטיסים חכמים או מפתח אלקטרוני בעזרת RFID ובעזרת לוח מקשים. כאשר מקרבים את הכרטיס לקורא, מקבלים חיווי בעזרת המנורות האלה פה, ירוק שהכל בסדר והכרטיס רשום במערכת והקוד עובר, ואדום כשלא. שכאן מאחורה תוכלו לראות צפצפה שגם ביתן מין מוזיקה, טון כזה של נכון ולא נכון. בנוסף לכל קוד תוכלו לראות על המסך את השם של המשתמש. נתחיל דווקא בקוד לא נכון, למשל סתם קוד על המסך. אני אכניס משהו שקוי שאני ממציא כרגע ונקבל נורה אדומה ו-access denied. נכניס כרטיס, נציג אותו בפני המערכת, נוכל לראות שהמנעול מסתובב, מנורה ירוקה נדלקת ושם המשתמש מופיע על המסך גם בכרטיס הזה. ובואו נכניס קוד, קוד אחד אחרון, אוקיי, אחלה, תודה.